תשע עשרה? תשע עשרה. במטבח. במטבח. יש לך מטבח חדש? יש לך מטבח חדש? מה תרצה לבשל היום? מה תרצי לבשל היום? אתה מבשל על קירה חשמלית או על קירת גז? את מבשלת על קירה חשמלית או על קירת גז? שאחתוך את הבצל? שאחתוך את הבצל? שאקלף את תפוחי האדמה? שאקלף את תפוחי האדמה? שאשטוף <שאכתוך> את הירקות? שאשטוף <שאכתוך> את הירקות? היכן <שאכן> הכוסות? היכן <שאכן> הכוסות? היכן <שאכן> כלי השולחן? היכן כלי השולחן? היכן הסכום? היכן הסכום? יש לך פותחן? יש לך פותחן? יש לך פותחן, יש לך פותחן בקבוקים? יש לך חולץ פקקים? יש לך חולץ פקקים? אתה מבשל את המרק בסיר הזה? את מבשלת את המרק בסיר הזה? אתה מטגן את הדג במחבת הזו? את מטגנת את הדג במחבת הזו? אתה צולה את הירקות על הגריל הזה? את צולה את הירקות על הגריל הזה? אני עורך את השולחן. אני עורכת את השולחן. אלה הסכינים, אלה הסכינים, המזלגות והכפות. אלה הכוסות, הצלחות והמפיות. אלה הכוסות, הצלחות והמפיות.